מסתודדים שם? תפסיקו להתלחשש. אנחנו רק רצינו לשאול אותך אם את אוהבת מרק. איכסה. מיץ ממותק? פיכסה. לא אומרים איכסה על אוכל. ופיכסה כן אומרים? גם כן לא. בדיוק מה שחשבתי. אז גלי לנוער, אנחנו סקרנים. מה את אוהבת לאכול? אילו מתאמים. אני... יש ילדים שאוהבים לאכול יטריות. יש מעדיפים לזלול פטריות. יש כאלה שאוכלים עוגיות ואחרים מרק כרוביות. ומה אני אוהבת לאכול? אוהבת לאכול, לעת עתה זה סוד. מה היא אוהבת לאכול? היא לא תגלה לנו עוד. ומה היא אוהבת לאכול, לעת עתה זה סוד. יש ילדים שאוהבים לאכול פשטידות. יש מעדיפים לזלול גלידות. יש כאלה שאוכלים פירות ואחרים אוהבים סופגניות. ומה אני אוהבת לאכול? לא אגלה לכם עוד. ומה אני אוהבת לאכול? לעת עתה זה סוד. היא לא תגלה לנו עוד. ומה היא אוהבת לאכול? לעת עתה זה סוד. יש ילדים שאוהבים לאכול ממתקים, ויש מעדיפים לזלול מאפים, ויש כאלה שאוכלים שקדים. ואני אוהבת לאכול ילדים. מה? מה? תפוח אדמה!